ואני אסיים בעניין הזה מכמה דברים שכתב עורך דין דן אילוז מארגון ציוני אמריקה ליאיר לפיד על דבריו. הוא אומר לו, הצטערנו מאוד לשמוע את הנאום שלך בכינוס השביעי של הפורום הגלובלי למאבק באנטישמיות. בנאום הזה שיחקת לידיים של שונאי ישראל, כשגם אתה הרערת על הייחודיות שיש באנטישמיות. כשר החוץ של מדינת ישראל, נאמת נאום שמנוגד לחלוטין לאינטרסים של העם היהודי. פגעת ביכולת שלנו להמשיך להילחם נגד האנטישמיות בקמפוסים, בארגונים בינלאומיים, בממשלים ובמוסדות.